בוקר טוב לראש הממשלה יצחק רבין. בוקר טוב לך ולמאזינים. אתה דואג בימים האלה? לא, אני דואג בראייה כוללת, אבל לא מבחינה אישית. כי היו פעמים שממש התקרבו אליך פיזית עד כמה שהספקתי לראות. בוא נפריד. הרקע של אווירה של אלימות, ההפרעות והניסיון לפגוע, שהיה נדמה לי מקרה אחד לא כל כך רציני, ואיש לא השתיק אותי ואיש לא ישתיק אותי. כמה חשיכה יעברו עד הכל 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 יישכח.